שלום לכולם, שמי משה קוניקו ואני שמח להיות איתכם כאן בכל מקום שאתם צופים בדיסק. קרב מגע מבחינתי זה אומר להיות מוכנים בכל רגע, בכל מקום ובכל מצב. להיות מוכן 24/7, במיוחד בימים כאלה. עד עכשיו העברתי מעל 1,300 סדנאות עם יהודים מרחבי העולם בכל מה שקשור להגנה עצמית ולחימה. כל אחד הוא יכול וחייב לדעת איך להגן על עצמו ועל המשפחה שלו. אני מעל 10 שנים בתחום ומגיעים אליי כל סוגי אנשים, אבל בעיקר אנשים שרוצים לקחת את עצמם שלב אחד קדימה בכל תחומי החיים. קרב מגע מציל חיים בלחימה.